Hi everyone, welcome to the daily Zohar reading. Today we're going to read, scan and meditate from uh, Zohar Vayechi, from uh, verse 91. If you have the Zohar with you and you wish to scan from your own Zohar, please bring the Zohar open, the Zohar and be ready. If not, you can follow the screen together with me. This uh, section of the Zohar helping us to cleave ourselves with that intention and consciousness, to unify the two universes, the 1% and the 9% um, universes, and to reveal the light from the words of the Zohar, from the Holy Zohar, from the Tree of Life, and to remove any type of darkness that uh, we have within, with any type of uh, shape of that darkness, we can remove it uh, from within and around us. So let's uh, use the power of the Zohar to meditate, to draw all of those um, powerful lights to support and help us in our spiritual work. Let's begin as a unified soul. Zohar Vayechi, verse 91. Vayomer esef el aviv banayihem, asher natan li elokim baze. Rebbi Shimon ta'aneh me'acha, ve'zot atorah asher sa'am Moshe lefne b'nei Yisrael. יאמר ישראל לדתה, כד ישראל על להון לעילה. בניי אינון, די אהב לי קודשא בריכו אורייתא. כמה ית הון ונימוסי הון, כשיטין, בנימוסי אורייתא, די תיהיבת להון. תחזה, כד יהון ישראל, תכות גדפי שכינתה, אורייתא די להון, אתקריאת זה. עדה עוד הכתיב, זה אלי ואנבוהו. ובכל העידן דלהבה דוד, ממלל תחות גדפי שכינתה. דא מילתא אלא, התנבא מה דלהבה, התקרנה זאת. ״וירס ניידי רב נחמן אמר מאחה, אם תחנה עלי מחנה, לא יירא לבי וגומר, בזאת אני בוטח, זאת דא אורייתא תהא ליטה משיכה, ובגינדה וקול התור נשמע בארצנו, על מה התמטלת אורייתא לגוזלה, מה גוזלה כלי ערב. אף פתגמי אורייתא כלה ערב, ודא קלה יהא, ליתה משיכה ליומה דדינה. פרס 93. תנא הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע, וכל התור נשמע בארצנו. הניצנים, דא אבהתן, דמרכבה, דמין עלמה יקומון ויתחזו. פרס 94. עת הזמיר הגיע. תושבחתא דישבחון לבאה, כד יתובון לפולחנהון, כי דבקדמתא. וכל התור אשר נתן לי אלוקים בזה. פתגמי דאורייתא דהינון, ערבין ככלה דתורה דה זה. פרסט 95. מייקה מיירה ורזה דמילתא. בעידנה דלה תהביין, תכות גדפה שכינתה. א', דלזות נחת. והוא מתכות לחולה. וסליקת ה' דזה אלי וענבהו. מדחרב ביתה דהה לה יכלה לדור, ולמהווה בן עממין, עובדי כוכבים ומזלות. ה' קדישה חתוכה מן שמא. כד יטובון ישראל לארעהון ה' קדישה דהו חתוכה מן שמה דקודשא בריחו. תטוב בזה ויפוק. ויפוק מיומד הדינה, והא תקבל תקנתא, ה, ה אלף, ה, עדיפת בקדושה, א' עדיפת לאדוון, ורס 96. רבי אבא פתח ואמר, מי מדד בשעולו מים ושמיים בזרת תיקן, זה תור, שווין כביכול, זין לרש רש לתו, וו לה. זרתה דקות שבריחו בשיט מאה ושבעין שנין, מאחה מן שמיה ועד הרעה. כיצד זה תור, זרת ו"ה, ה"ו, תר"ז. התקדמת ה' לוו, והתקדמת ו' לתו, תו לרש, רש ר"ז, רבוע יהיה כפול זרת ארכו, וזרת רוחבו כפול. Verse 97. ויאמר ככם נא אלי ועברכם, יאמר מדהבו בפתגמי אורייתא מתעסקין, ואהבה דה מחילתה, בין בן הוא עברכינון, ורזה ויאמר אליו, מה שמך? ויאמר יעקב, ויאמר, למה זה תשאל לשמי? מה עניינה דה? לעניינה... קדמתה דקמא, כי דפרישנה נא באתרי, ורס 98. ורזה אחורה וישאל יעקב וגומר, ויאמר למה זה תשאל לשמי, ויברך אותו שם, הלא עתיד, אלא בזכותה דזה, לברכהון, ורס 99. ורזה שגיעת עניינה באתרה דהי קרא, אבל לה לא אתנה לקמך אלא, לאשמועינן, היי קרא, דאמרנה, מקמא דאמינה לך, דתקריאת אורייתא זה, כתיב זה, סיני, מפני היי, אלוהי ישראל. כד אתייבת אורייתא, על ידה דמשה, כי זה משה האיש זה, אלי וענבהו. אורייתא הווה נחתת, מין קמא, אלהד הדי ישראל. Uh, so we can read it. Let's read it again from here, because it can be also something else. Kativ ze Sinaim ipne Adonai Elohe Israel kad ityehivat oraita al yedat de Moshe kize Moshe ha'ish ze Eli ve'Anvehu oraita hava nachatat min kame elahad de Israel. Verse 100. Let's read this verse all together. I'm going to read slowly. So you can repeat after me, one soul. ועיני ישראל כבדו מיזוקן וגומר. תענה רבי חזקיה דא ישראל לטאטה ובגין דא לה את משכח דחוותה וחד יהון בגלותה. כל זמנה חרובה Please everyone, if you can, let's close our eyes for a few seconds. Let's all meditate to download all the blessings and protection from Tree of Life for us and for the entire world awaken an energy of love human dignity peace and unity in the world to be more patient toward each other to support to guide to help to remove any type of empty space from our life and from the world and to bring back the balance to the world and to combine zir and, and melchut to remove any type of darkness from within and to create protection around us, to do our spiritual work, to reveal the lights that we're supposed to reveal to into this world. <sighs> Thank you, everyone, for joining the live streaming today. I wish all of you have a blessed day. Be safe. Until next time.